אני רוצה לרזות. גם אני לא אוהב את עצמי ככה. רוחלה ואני הכרנו בבני עקיבא. היא הייתה חתיכה של השבט, ולי בבית קראו פליגלה. עד שסוף סוף קיבלנו מכשיר טלפון ומישהו מהכיתה התקשר, אמא שלי צעקה בבית, פליגלה, רוצים אותך בטלפון. אז הכרחתי אותם להפסיק לקרוא לי ככה. היום אני מביט בראי, אני שואל את עצמי, פליגלה, אייך, לאן יפה? כל יום ראשון אני מתחיל דיאטה. לפעמים אני מחזיק מעמד גם שבוע שלם. רוחלה שתהיה בריאה, מכינה לי משהו מהדשים ומסלרי, ואני גם מחרסם פריחיות בעדיקות של חוזר בתשובה. אבל מה לעשות? ביום ראשון, אחרי 3 שעות של שחרית, מוסף, עליות, דרשות, כיבודים, ברגע שיוצאות הצלחות החד פעמיות, הלבנות, הפושטיות, ממטבחון בית הכנסת, מתמוטטות כמעט מפרוסות של קיגל, אז אני מתמוטט. אני דתי, אבל אני לא צדיק. המחשבות האסורות מתחילות כבר ביום שישי בצהריים. אז אני מדמיין לי איך הקיגל מגיע לבית הכנסת, נכנס אל מטבחון בית הכנסת, מונח על הפלטה, וזה מחמם לי את הלב. אני רואה חשבון, אני מכיר קצת עולם, ראיתי כמה דברים, אכלתי כמה דברים, אבל עוד לא מצאתי מרפא לתשוקה שלי, ליציקת טטריות הזאת עם הטונות שמן, סוכר ופלפל שיש בה. הרבי מקוצק אמר שבגן עדן יש מדרגה מיוחדת לאוכלי קיגל. או, זו בדיוק המדרגה שאני רוצה לשכב עליה. מבחינתי, שיעברו עליי כל הצדיקים, רק תנו לי את פרוסת הקיגל שלי. אני שולח יד לקחת מנה נוספת, מנסה להתחמק מהמבט העוין של רוחלה, ואני יודע שזה הולך לעלות לי בקיצוץ חמור במנת הצ'ון שלי בצהריים, אבל מה אכפת לי? אני בולע ביס אחרי ביס מהחום המתוק חריף הזה, וממלמל לי את התפילה שנאמרת בדיוק בזמן הזה, בקידוש שאחרי המוסף, על ידי כל אחינו בני ישראל בקהילות הקדושות. אלוהינו ואלוהי אבותינו, מיום ראשון דיאטה. מיום ראשון דיאטה.